הזוהר הקדוש, דף היומי, שיעור למתחילים, אנחנו לומדים היום בעזרת השם, עמודים נ"ב, נ"ה, נ"ו, נ"ז. אנחנו נמצאים קצת אחור, זה שיעור למתחילים, אנחנו נמצאים בעמוד נ"ג, מאמר ויראו האנשים כי באו, כי הובאו בית יוסף. הזוהר היום דן, מדוע יש לאדם לפחוד? ממה נובע הפחד? ואגב כך מלמד אותנו את דרכי ההתגברות על היצר הרע. ואומר, וכך מתחיל את הזוהר, והרבה מקומות מתחיל כך, אוי להם לבני אדם שלא מסתכלים בדרכי התורה. מתי יהיה להם אוי, אוי ואבוי? כשבאים ליום הדין, שאז בודקים אותם על המסכים שיש להם, בודקים אותם על המעשים שעשו בעולם כשהנשמה והגוף היו מחוברים. ביום הדין הספרים פתוחים ושואלים את האדם, תגיד יהודי יקר, באיזה ספר אתה רוצה שנכתוב אותך? ואתה מחליט. אבל אתה לא יכול להחליט להיות צדיק אם אתה לא רוצה לפעול כצדיק. ולמה שתרצה לפעול כצדיק? רק אם יש לך רשימות של צדיק שאתה נהנה מהם. אבל אם יש לך רשימות של חטאים ורשע שמהם נהנית, אז אתה תגיד, אני רוצה להירשם בספר של רשעים. אם יגידו לך, תגיד, אתה רוצה שמהיום נעשה כך שתוכל תמיד להשפיע? איך אתה תגיד כן אם אתה לא עושה את המאמץ כדי להשפיע? אתה לא רוצה להשפיע. אז בודקים את האדם. וכל האיברים מתרגשים מפני יום הדין הזה. מכיוון שאתה בא ליום הדין ואתה נבדק, והדבר שמפריע לך הוא יצר הרע שצריך לתקן אותו, אז האדם תמיד צריך להרגיז יצר הטוב על יצר הרע, כדי להביא אותו לבית המדרש ולתקן אותו. איך מתקנים את יצר הרע? כופפים אותו ליצר הטוב. שואל הזוהר הקדוש, מה הדרך הטובה ביותר לתקן את יצר הרע? איך אפשר לעשות את זה? אומר, הדרך הטובה, יש דרך חיובית ודרך שלילית. החיוב יותר טוב מהשלילה. הדרך החיובית אומר, כי אין לך דבר לשבור את היצר הרע, אלא התורה. ואם זה לא הולך בדרך תורה, אז יש לי גם דרך איסורים. מה דרך איסורים בצד המחשבה של האדם? שיחשוב על יום המיטה. כדי לשמרו. של הזוהר, תגיד מה, השטן, עשית רעך, מפחד מיום המיטה? הרי הוא עצמו אוהב את יום המיטה. להפך, הוא עושה עבודה כדי להרוג את יצר הרע, כדי להרוג את האדם, להרוג בני האדם. אז מה יש לו לפחד מיום המיטה? אומר הזוהר הקדוש, דבר מאוד חשוב. אומר, לא באים לשבר את השטן, באים לשבר את הלב. כי אין דבר שלם יותר מלב שבור. איזה לב שבור? אומר, כי יצר הרע אינו שורה אלה במקום שנמצא שמחת היין וגאות הרוח. וכשנמצא רוח שבור באדם, לעומת רוח של גאות, והרוח של גאות אומר, אני חשוב, לא הקדוש ברוך הוא חשוב. אז אם אדם יכול לשבור את ליבו, אז היצר הרע מתפרד ממנו ולא שולט עליו. לכן צריך להזכיר את יום המיטה, וישבר גופו. למדנו בוישב כף רב, שאומר לנו שם, כאשר הקדוש ברוך הוא מרחם על האדם באהבה לקרבהו אליו, משבר הגוף בשביל להשליט את הנשמה. ואז מתקרב האדם אליו באהבה, כראוי, והנשמה שולטת באדם והגוף נחלש. וצריך האדם לגוף חלש ולנפש חזקה. מה זה גוף חלש? גוף חלש, הכוונה היא
שהשליטה היא לא של הגוף, אלא של הנשמה. לא הכוונה לאדם לא בריא. הכוונה היא לשליטת הגוף. כי יצר הטוב, אומר הזוהר, הוא מתחזק מהתורה. ויצר הרע מתחזק, או הגוף, שהוא השליטה של יצר הרע, מתחזק מחטאים. מחדווה של יין ונעוף וגאות רוח. לכן האדם צריך להזכיר את יום הדין, שאין מה שיכול להגן עליו חוץ מאשר מעשים טובים. שואל הזוהר, מה קרה לאחי יוסף שהביא אותם? איזה אלם אחד בא ואומר להם, בואו לבית של יוסף. והם חוששים, והם היו גיבורים מאוד. איך נראה בפרשת ויגש? שואג עליהם יהודה, אומר, אני ארוס תשע שווקים, אתם תיקחו את השאר. היו אנשים חזקים מאוד, בני יעקב. ממה הם פחדו שהם יבואו בית יוסף? אלא, הם לא פחדו מיוסף. הם פחדו מהחטאים. ואם הם מפחדים, כמו שהם פחדו מלבוא ליוסף, כל שכן שאדם בא לפני בורא עולם, יש לו לפחד. לכן האדם צריך להיזהר, תמיד לשים מבטחו בהשם, ואף על פי שהוא חטא, דיין הוא החטיא את המטרה, יחזור בתשובה. ואם הוא יתחזק בקדוש ברוך הוא, יוכל להיות, כך אומר הזוהר, יוכל להתחזק בקדוש ברוך הוא, כאילו לא חטא כלל. שיתמרקו כל אמונותיו, בתנאי שיקנה אמונה שלמה. האבונות של האדם משברים את ליבו, ואין לו כוח כלל. למה? כי יצר הטוב נשבר עם ליבו, ואין לו כוח להתגבר. ואם יאמר האדם, הזמן יעשה את שלו. נכון חטאתי, אבל זה יעבור. אומר הזוהר הקדוש ברוך הוא, לא מוותר על שום חטא. אתה צריך לתקן. אם לא עכשיו אפילו לדורות, הנה ימים באים וניסה כל אשר בביתך, ואשר עצרו אבותיך עד היום הזה, לא מוותר. אתה תצטרך לעשות העבודה. הוא אומר, מה אין לנו זה בחזקיהו? מה היה עם חזקיהו? סיפור היה חזקיהו שגילה סודות גדולים לאומות העולם. ועל זה ננש לא הוא, כי הוא היה צדיק בזמנו, אלא בניו. והסיבור עם הרודח בן בלדן, שאין מה פה מה להאריך, אבל בקיצור, הוא מראה איך הוא כתב מכתב לחזקיה, והוא כתב בהתחלה במכתב, שלום לחזקיה המלך יהודה, ושלום לאלוק הרבה, ושלום לירושלים. אך יצא ממנו המכתב, אז הוא הלך שלוש צעדים בשביל המכתב הזה, ועל זה קיבל שכר גדול, כדי להחזיר את המכתב ולכתוב אותו מחדש. למה? מה, לא יכול להיות. אני אגיד שלום לחזקיה, לפני שאני אומר שלום למלך, למלך מלכי המלכים, שהוא אדונו, לא יפה להגיד לעבד שלום לפני אדונו. לכן, כתב מחדש. וכתב שלום לאלוק הרבה, שלום לירושלים ושלום לחזקיה. וככה מכבדים את הקדוש ברוך הוא. ואם אדם לא מכבד את הקדוש ברוך הוא, אז הוא מוזיל אותו. ומוזיל את השכינה הקדושה. מה הדרך לשמור על השכינה הקדושה? לייקר אותה? לפעול באמונה. שאסור לגלות ערוותה. אם מגלה את ערוות הארץ, את ערוות האמונה, איך מגלים ערווה? ערווה מגלים, ערווה זה דברים של קדושה. והגילוי של הערווה לגוי, זה לגלות אותה לחוץ. ואסור לגלות ערוותו לחוץ, כמו שעשה חזקיה שגלה סודות לאומות העולם. וכל דבר של מדרגת חוכמה, שהיא מדרגה של גילוי, זה מדרגה של ערווה. ולכן אדם צריך להיזהר מלגלות את הערווה. איפה?
במקום שצריך להיות מכוסה. ולכן אומר, האמונה צריכה להיות מכוסה. אם שואל שאלות של מי ומה, מי השם אשר ישמע בקולו, מה העבודה הזאת לכם? בעיקרי האמונה, אז המים הזדונים שהם מהמבול, גורמים מחנק לאדם ומנתקים אותו מהקדושה. ולכן אדם צריך להיזהר, לא לשאול את השאלות של מי ומה. לא הכל מותר לשאול, כי אז מנקב את החלל. ואם עושה נקב בחלל, נקב באמונה, אין מה שייתן לו את התמיכה ביום שהוא יצטרך לו את התמיכה של האמונה. ואדם צריך לפתוח בהשם. כל הפחדים של האדם באים מההתנתקות שלו מהשם יתברך, וכל היכולת שלו להתגבר על הפחדים, הם יכולים לבוא מהקשר שלו להשם יתברך. לכן כל אחד יראה שמחזק את אמונתו, את זה עושה על ידי לימוד תורה בעיקר, ואם לא, יזכיר לעצמו יום המיטה. כמו שהאחים פחדו שהובאו בית יוסף, ככה האדם צריך לפחוד מיום הדין, שכל רגע ורגע יכול להגיע יום הדין. ושאל את עצמו, בשביל מה באתי לעולם? ואז התחזק בתורה בעזרת השם. טוב, עד כאן היום, תודה רבה.